חכמנו זיכרונם לברכה מגלים לנו יסוד מאוד גדול. כאשר יש מלחמות למטה, יש מלחמות למעלה. כל מה שקורה בעולם הזה, כל מה שקורה בעם ישראל ובמלחמות, הכל זה השתלשלות רוחנית מהמלחמות למעלה. מהם המלחמות למעלה? זה דברים נסתרים, עליונים ורוחניים מאוד. אבל קצת דברים אנחנו יודעים על זה. צדיקים ומלאכים מתפללים עכשיו על עם ישראל. יש הרבה מאוד תפילות. שמעתי מכמה צדיקים נסתרים שאין לשער את ההתמודדויות ואת המלחמות שיש למעלה בשביל עם ישראל. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לצדיקים למעלה, למלאכים, להמליץ טוב על עם ישראל? צריך לדעת כל הרהור תשובה, כל התקרבות שאדם עושה לקדוש ברוך הוא. אם אדם מקבל על עצמו מה שאדם, כל אחד לפי יכולתו, שמקבל על עצמו משהו בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, בשביל לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אין לשער את גודל החשיבות וההשפעה שזה עושה למעלה. ובפרט כשאדם התרגל, גדל במקום מאוד רחוק מהקדוש ברוך הוא, והוא מתחיל להתעורר, להתקרב לקדוש ברוך הוא, מתחיל להתקרב, מתחיל יש לו מחשבות של תשובה, מתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, בזה אנחנו מצטרפים לצבא, לצבא השם ששומר על עם ישראל. אך המלחמות למטה, הם מקבלים כוח מהמלחמות למעלה. לכן כל אחד שמתעורר במעשה טוב, נמנע מלעשות רע, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר תהילים, כל פעולה שאנחנו עושים של התקרבות שומרת עלינו ונותנת כוח לעם ישראל, לחיילים שלנו להתמודד. בוודאי שאנחנו צריכים להניג ולנהל את המלחמות למטה, והקדוש ברוך הוא יעזור שזה יהיה בדעת הנכונה ביותר, ואף חייל לא ייפגע. אבל צריך לדעת, יש לנו חלק במלחמות האלה. אנחנו גם כן שותפים במלחמות האלה, על ידי שאנחנו מתחזקים ברוחניות, אנחנו מתחזקים בתשובה, בתפילה, ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא, אנחנו נותנים כוח לעם ישראל, לחיילים, להתמודד, להילחם במלחמות, ובעזרת השם, בישועות גדולות. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.